רוצה לא את זה באמת. עכשיו, יש אחד אומר, אני רוצה את זה. אתה יודע מה אני רוצה? את זה. יש אחד אומר, לא, אני לא רוצה את זה. אני רוצה את מה שזה נותן לי, אבל גם זה מוגדר. אז אני צריך לשאול את עצמי. תקשיב, תקשיב, אתה ילד, רגע, תעצור. רגע, תעצור, אתה ילד גדול. נכון, אתה כבר אומר, הבנתי שאני לא רוצה את הדבר, אני רוצה את התחושה שהוא נותן לי. אבל אם אתה מתקדם עוד 3 צעדים קדימה, הבנתי שגם לא אכפת לי איזה תחושה הוא נותן לי, זה לא משאכפת לי בכלל. איך אני מתקדם בשאלות? איך הגעת מ-אני לא רוצה את זה, אני רוצה את התחושה שהוא נותן לי, איך הגעת לזה? שאלת את עצמך, למה אני רוצה את זה? זה באמת שאלה. אני באמת, אם הייתי יכול להגיד סתם בבעיות. עובדה שהגעת לזה, אבל נכון? פעם חשבת אני רוצה את זה, שם אני לא רוצה את זה, אני רוצה את התחושה שזה נותן לי. אז אותו דבר, תשאל לך, אני באמת רוצה את התחושה הזאת, למה אני רוצה אותה? כי חסר לי משהו. יפה, ולמה חסר לי משהו? כי אני רוצה את התחושה הזאת. כי זה משלים לי משהו. יפה, ולמה משלים לי משהו? כי אני חושב שחסר לי משהו. נכון. אבל האם באמת חסר לי משהו? בסוף אני מבין שלא, אבל לא מבין את זה באמת. כי אתה לא שואל את זה מספיק פעמים. אז כמה פעמים שתבין שאתה שואל את זה? 37 מיליון פעמים. לא משנה, זה לא כמה פעמים, השאלה כמה ברצינות, זה לא עניין של כמה פעמים. כמה אתה רוצה את זה באמת? הרעיון הוא פשוט, ביום יום, בוא ניקח אותו לדוגמה, ביום יום. אתה פעם חשבת כשאתה רוצה משהו, שאתה רוצה אותו. עכשיו הבנת שאתה לא רוצה אותו, אתה רוצה את התחושה, נכון? עכשיו, האם ביום יום לפעמים קורה לך שאתה מתבלבל, ובטעות נדמה לך שאתה רוצה את הדבר ולא את התחושה? קורה לך שלפעמים אתה שוכח שאתה רוצה את התחושה ואתה חושב שאתה רוצה את הדבר עצמו? הרבה פעמים. מה אפשר לאכול? יפה. לא, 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 אבל אתה לא יודע מה הוא זוכר. אולי בראש הוא זוכר שהוא רוצה את התחושה. לא, לא, אני אתן לדוגמה. יפה. הרעיון הוא שאם תצליח להביא את עצמך למצב שתצמד לאמת שלך, שאתה תמיד תזכור את האמת שלך, שאתה לא רוצה את הדבר, אתה רוצה את התחושה, אני לא רוצה את הדבר, אני רוצה את התחושה, תצמד לאמת שלך. אחר כך אתה כל כולך... מה זה יותר קל לוותר על זה אחר כך? אחר כך אתה כל כולך, תעבור שלב אחד פנימה. עוד שלב פנימה, עוד שלב פנימה. זאת אומרת, אם אתה אומר שהבנתי שאני לא רוצה את זה, אני רוצה את התחושה, אם אתה אומר את זה, אבל אתה לא מרגיש את זה כל היום, אז אתה גם לא יכול לעבור לשלב הבא פנימה. אתה כאילו קודם כל צריך את כל כולך להביא לפה, ועכשיו להעביר על השלב, עד הסוף. מה הבנת? שכדי לעבור עוד שלב, אני צריך להחוש את זה במשך כל היום, לא סתם. את מה להחוש? את השלב הקודם? אני מפגר את עצמי, בסדר? כאילו, הבנתי שאני לא רוצה את המחור, אני רוצה את הסקס איתה. ואז הגעתי למצב ש... רק או גם? רק. דוגמה, נכון. אני רוצה את התחושה של הסקס. ואז הבנתי שאני יכול לוותר את זה, כי הבנתי שאני רוצה את התחושה. אז אני מדלג על זה גם כן. אבל אם אני אחוש את זה כל היום, אבל זה ייתן לי את הכוח להמשיך לעבור עוד שלב, אני מחפש רק את התחושות בדברים. אם אתה לא נצמד לאמת שלך, זה מרחיק אותך מהאמת הכללית. מה זאת אומרת? אם אתה מבין, אני לא רוצה את זה, אני רוצה את התחושה, אבל ביום יום לפעמים אתה מתבלבל ואתה חושב שאתה רוצה את זה ולא את התחושה, אבל זה לא יכול שהוא רוצה רק את זה, הוא רוצה את הקליפה? באופן מוחלט, באופן מוחלט אני רוצה לשתות כי אני רוצה לשתות, בכלל לא אכפת לי אם אני אהיה, מה יקרה אחר כך. אני רוצה לשתות כי אני רוצה לשתות, זה בכלל בלי קשר לרגע הבא. זה באופן מוחלט, אבל אז זה אומר שאני גם לא רוצה שום דבר, עוד פעם. כי אם אתה אומר, לא, אני בכלל אין לי שום רצון פנימי, אני רוצה רק את זה. אם אתה רוצה רק את זה, ברגע הזה, אז לא מכן, מה יכול להיות? זה לא הסיבה. אבל לא משנה, עזוב, עזוב. לא, לא, לא. בסוף התהליך, כשאתה רוצה להכיר מישהי, תחשוב שאתה רוצה להכיר אותה. כי אם אתה תתחיל לנתח, למה אני רוצה, למה אני רוצה, למה אני רוצה, בסוף לא תרצה. תבין? נכון, זה בטוח, לא רק נכון. בסדר, בסדר, אני רק אומר בעיקרון. אני רק אומר, זה עכשיו ההיפוך, זה הצמצום. אם אתה תתחיל לשאול שאלות עד הסוף, אתה בסוף תהיה במקום, אני לא רוצה בכלל. עכשיו, אלא מה, שאם אתה לא תשאל עד הסוף, אתה תפחד לרצות. תגיד, אולי אני אפגע, אולי יקרה לי דבר רע, אולי לא תרצה אותי, אולי זה, אולי זה. תבין, אתה מפחד. אבל אני אומר, רגע, אני בכלל לא רוצה כלום. עכשיו אני יכול לרצות את מה שאני רוצה. כאילו, קודם כל הבנתי שאני המלך, עכשיו אני לא מפחד לעשות טעות. כי אני אומר, אני כבר המלך, אף אחד לא יכול לפגוע בי, אני המלך. אוקיי, אבל אתה גם יכול להיפגע מצל של המלך, אני חושב, לא? לא, אני התכוונתי מוחלט. מלך, מלך המלכים. המוחלט. כאילו, קודם כל תגלה שאתה לא יכול לאבד כלום, ועכשיו תתחיל להמר על מה שיש לך.
רגע, עכשיו בוא נחזור אליך. הכוונה היא ביום-יום, ביום-יום, תצמד לאמת שלך. מה האמת שלי? לדוגמה, אל תגיד, תמיד תלך על הפנימי. אל תגיד, יש לי מועקה כי נטשו אותי, תגיד, יש לי מועקה כי פגעו לי באגו. תמיד לך על הפנימי יותר. אל תגיד, רע לי כי הבוסית צועקת, תגיד, רע לי כי לי לא מתאים שהיא צועקת. תמיד תגיד את הפנימי. מה שלא מתאים לי. כן, מה באמת, מה באמת מפריע לי, מה הפנימי, מה יש מאחור. אם אני הולך איתך כל הזמן בעצם. אז בסוף אתה מגיע שזה לא מפריע לי בכלל. ואם אני מגיע שזה לא מפריע, שום לא מפריע. שום לא מפריע. ואז הכל טוב? באותו רגע. מה, זה לא טוב ולא רע. אליאל, יש לך שם ספר להציע? יש לך שם ספר להציע בכוח המחשבה. תמתין לי שנייה, מה אכפת לך? לא, אני רוצה לשאול. אז מה, חכי, אבל אני איתו כל מה. סליחה, אני אסביר עוד. כן. לא, לא משנה, אני אסביר עוד פעם. הרעיון הוא פשוט. הרעיון הוא פשוט. הרעיון הוא פשוט. תבין שכל רצון שמשרת רצון, כל מטרה שמשרתת מטרה אחרת, זה אומר שהמטרה הזאת לא מספיק חשובה. אם אתה עושה משהו בשביל משהו, זה אומר שאתה לא עושה משהו בשביל משהו. נכון, זאת אומרת, אם אתה נכון, אם אתה תשקר את עצמך ותגיד לעצמך, אני יושב פה כי זה מה שאני רוצה וזהו, לא וזהו. אם אתה תגיד, אני באמת רוצה עכשיו לשבת פה דוגמה, אז זה לא נכון. כי אתה יצור, יש לך בכלל מטרה אחרת. תמיד תזכור מה המטרה האחרת. תמיד תזכור מה באמת אני רוצה. אבל המטרה האחרת זה עוד רצון, אליאל. נכון. אז זה לא אותו. זה מה שהבנתי. זה נכון, אבל אתה צריך, תראה, להיות במינוס זה לא טוב, אבל מה עדיף? מינוס מיליון או מינוס חצי מיליון? יפה, אבל זה לא טוב, נכון, אבל לפחות יהיה בחצי, אולי מהחצי תגיע לפחות. כאילו, נכון, כל רצון הוא בחיסרון, כל רצון יש חיסרון, אתה רוצה משהו, אתה בבעיה. נכון, נכון, אבל תלך לרצון הפנימי יותר, פנימי יותר, מה באמת חשוב לי, מה באמת אני רוצה, מה באמת אני רוצה, איך הפנימי, פנימי, פנימי, עד שיגמר לך המינוס. אתה מבין? מה זה רצון? רצון זה מינוס. חסר לי משהו, אני במינוס של אהבה, אני במינוס של שמחה, אני במינוס של משהו. עכשיו, למה אני במינוס? למה אני רוצה? למה אני רוצה? למה אני רוצה? אבל למה אני צריך לשאול את עצמי שאלות? אם אתה רוצה, אתה רוצה לצאת מהמינוס? לא. מה? אבל אם לא יהיה לך מינוס בכלל אף פעם, אתה לא תעבוד. בזכות זה שיש לך, יכול להיות לך מינוס, בזכות זה אתה הולך לעבוד. אם יורים לך, תקשיב, לא משנה מה אתה עשה, אתה לא במינוס. למה לעבוד? אז לא תעבוד, יש אמת. אז מה עושים? אז הבנק עושה לך טובה, אומר לך, אתה יודע, אם זה בסדר מידע, תהיה במינוס. אז דבר, עכשיו הוא עשה לי טובה, עכשיו יש לי סיבה לעבוד. ראתה? טוב, נסכם. תצמד לאמת הפנימית שלך. למרות שהיא לא מושלמת, צמד אליה. כל דבר, מה באמת אני רוצה? אני באמת רוצה את זה, או משהו אחר, משהו אחר. צמד לזה, זה בסוף יוציא אותך החוצה מהלוק של ה... ברגע שאתה כלום, בינתיים זה המצב הטוב שאני נמצא בו. אותו מתם? ברגע שאני נמצא בכלום, זה יותר טוב מהמקום שאני נמצא בו עכשיו. לא, לא יודע יותר טוב, זה אחד אחר, זה אחד אחר. שאחרי שתבין שהכל בסדר, אז אני אוכל לעשות דברים אחרים. אז אתה תעשה כמו היום, אותו דבר. כמו היום, אותו פעולות, אבל אתה תעשה את זה במחוויה אחרת, אותו דבר. אפילו תעשה את זה יותר טוב. מה שאתה עושה היום, אתה תעשה יותר טוב. כי אתה לא תפחד להיפגע, כי אתה לא... פחות מוגבל לכאב, יש לדעתי. יכול להתמסר להם. אבל צריך לעבור לזה קודם בבית, לא רק פה בבית. לא, לא, אבל ביום יום, בפעולות הבסיסיות, נכון, בכל פעולה, למה אני עושה, מה אני רוצה, מה חשוב לי. זה לא אומר אל תאכל. זאת אומרת, תזכור שאתה לא רוצה את האכילה, אתה רוצה את מה שהאכילה נותנת לך. זה הכל. לא אומר לך אל תהנה. אומר לך תהנה, אבל תזכור שאתה לא מחפש את הפעולה, אתה מחפש את ההנאה.